cash mine. שלום יוטיוב, כאן איתי. זה אומר כן, אז זה הסרטון הראשון שלנו לערוץ. של רימרמס. כן, זה ממש מגניב. מה זה? בוא ניקח לנו TNT. בוא נעלה למעלה. רגע, בוא ננסה להבין. זה פעם ראשונה שאנחנו משחקים במשחק הזה, אז אם אנחנו... אוי אוי. כן, זה פעם ראשונה, כפי שאמרתי, זה פעם ראשונה שאנחנו משחקים במשחק הזה, ואין לנו מושג מה עושים בו. אני די בטוח שצריך ללכת אם אנחנו בלוטים, צריך ללכת לרטים ולפוצץ. אז איתי, בוא נסביר להם טיפ-טיפה על הערוץ. כן, אז שנייה, אני רק אומר להם מה זה. אז צריך להרוס להם בדרך דברים? אוקיי, סבבה. אז בוא נסביר לכם טיפה על הערוץ. עומר, תתחיל. אנחנו נעלה סרטונים, לפעמים ביחד, לפעמים לא. עכשיו איתי משחק, אני קצת לא משחק ונותן לו טיפים. לפעמים נעלה סרטונים של גיימינג, כאילו תמיד נעלה סרטונים של גיימינג. לא, ולפעמים פעם... בלוג. תעשה גם כן. איתי ישחק משחקים להורדה, אני אשחק משחקים באינטרנט. כן. אני אעלה סרטונים. לא, גם אני אשחק לפעמים סרטונים באינטרנט. כן, אני מצטער אם שומעים את עומר קצת חלש. הוא פשוט עם המיקרופון. כן, נולדי. ובקרוב אני גם אקנה במילא מיקרופון ואוזניות חדשות, אז ישמעו... אז כשנצא להם ישמעו אותנו הרבה יותר טוב. אז ככה... מה הוא עושה, אידיוט? אני רוצה לעלות. אידיוט. אני נגיד אשחק כן, גם אני אולי אשחק אגריו. הוא אשחק מיינקראפט. מיינקראפט. תהנו מהערוץ שלנו. מבטיחים להשקיע. מבטיחים להשקיע. כן, אנחנו מקווים אם אהבתם את הסרטון שלנו בהתחלה. אנחנו הכנו... כן, את האינטרו התבלבלתי. אנחנו ערכנו... בוא נשים פה TNT. מתי נגיד? כל פעם כן, משהו כזה. מה? איך מתתי? מה? אני מתתי בגלל עצמי. אוקיי, זה משחק די מטופש, אז אני אמצא משחק מגניב, או שאני אחזור לכם כשנבין מה לעשות פה. וחזרנו לכם, והפעם אנחנו משחקים Destroy the Wall, כן? המשחק הקודם היה מטופש. מאוד, מאוד. כן. אני עם קיט כלשהו. בוא נעשה. עם ספיד, יש לי ספיד 3. ספיד. איזה סקין מסומם יש שם? כן, מסומם. לא, זה פנדה, הוא חמוד כזה, זה מגניב. צבעוני הוא. איך שאתה יורה חץ, איך העשן שיוצא מהחץ? זה דובונים. כן, איזה מוזר זה. זה נראה לי שנייה, זה נראה לי טקסטורה של סאטלה. כן, אני שנייה. אני מחליף לטקסטורה של נמרוד, אין אחלה ערוץ דרך אגב. בוא נראה בטקסטורה טובה. היא נחמדה מאוד. כן. טקסטורה נחמדה מאוד, בוא נעשה לו שיפועים. חרא פושטיקה. טקסטורה די טובה. חוץ מהסורדס, אני לא כזה אוהב את הסורדס פה. איי, זה חרא, איך הוא מצליח? הרגתי אותו סוף סוף, נמרוד אין. סבבה. שיט, מה אני עושה? אוקיי. סבבה. בוא ננסה להגיע לחרות. טיפול. אוקיי, זה סיבוב די משעמם, אז נראה לי שאני אעשה אותו הילוך מהיר או משהו עם מוזיקה. אז זה יהיה... רגע, אז עומר הביא רעיון טיפשי. אז נחזור, אז ההילוך מהיר יתחיל בעוד 3, 2, 1.
אוקיי, אז זה היה הסרטון שלנו להיום. מקווים שנהנתם. יאללה ביי. ביי!